אבל התרנגולת הזאת החליטה לטפל בחתלתולים. קוראים לה קוקו, והיא ממש ממש אוהבת את הילדים הקטנים שלה, את החתלתולים האלו. הילדים בשתי המשפחות כבר גדלו, ועכשיו נותנים להם לשחק ביחד. היי, אני לנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, מה קורה? מי הבן אדם הכי חשוב בחיים שלנו? זאת אימא. וזה לא רק אצל בני אדם, גם לבעלי חיים אותו דבר. ואין דבר יותר מפחיד מלהישאר בלי אימא אם אתם ילד קטן. ועכשיו אני אראה לכם סיפורים מטורפים של איך בעלי חיים אימצו חיות אחרות. ואם עוד לא ראיתם את הסרטון הזה, אני ממש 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 ממליצה לכם לא לפספס אותה. הוא גם לא פחות מעניין מהסרטון הזה, ובטוח ישפר לכם את מצב הרוח. את הקישור לסרטון אני משאירה לכם כאן למעלה, וגם בסוף הסרטון, ועכשיו מתחילים. תגידו, מה נראה לכם? מה הסיכוי שחזירון קטן נשאר בחיים אם הוא פתאום יתקל בנמר? הייתי אומרת שהסיכוי קרוב לאפס, כי נמרים הם טורפים, וחזיר תוך רגע אחד יכול להפוך לאוכל שלו. אבל כמובן לא הייתי שואלת אתכם על זה סתם, ולפעמים בטבע אפשר לראות דברים מפתיעים. כמו למשל הסיפור הזה, שקרה בגן חיות בתאילנד. שם צוות העובדים של גן החיות החליטו לעשות ניסוי. שם לנמרה ולחזירה נולדו גורים כמעט באותו יום, והעובדים החליפו ביניהם. לחזירה הם נתנו לטפל בגורים קטנים של נמר, ולנמרה להפך, היא הייתה אחראית על החזירונים הקטנים. והניסוי התחיל, ומהרגע הראשון התחילו לקרות דברים מפתיעים. אף אחת מהאימהות לא ויתרה על הילדים החדשים, להפך, הם טיפלו בהם כמו בילדים שלהם. לחזיר לא היה אכפת שלחזירונים יש פסים על האור, וכדי שהנמרה לא תאכל את הגורים הקטנים של החזיר, לבשו עליהם מילים עם פסים, כדי שהם יהיו יותר דומים לגורים של נמר. הילדים בשתי המשפחות כבר גדלו, ועכשיו נותנים להם לשחק ביחד. והכי מעניין שהם לא מנסים להרוג אחד את השני. הם באמת מעבירים זמן ביחד, משחקים, משתוללים, ומתייחסים אחד לשני בכבוד. העובדים של גן החיות עשו את הניסוי כדי לראות אם אפשר להשפיע על ההתנהגות של נמרים. לראות אם אפשר לעשות אותם פחות אגרסיביים. ואחרי הניסוי כולם היו בהלם. תסכימו איתי, מהצד זה נראה כמו משהו לא יומן, אבל זה באמת עובד, ושתי המשפחות האלו עם הזמן הפכו למשפחה אחת גדולה, שבה קרובי המשפחה לא מנסים להרוג אחד את השני. והנה התגובה מהסרטון הקודם. אם אתם גם רוצים לנסות שהתגובה שלכם תופיע בסרטון הבא, תירשמו לערוץ הזה, תירשמו לערוץ הראשי שלי, תפעילו את הפעמון ותשאירו לי תגובה למטה, ותגובה אחת מהסרטון הזה תופיע בסרטון הבא. יאללה, ממשיכים. תכירו, ליונה הזאת קוראים גרה, והיא לא יודעת לעוף. ולכלב הזה קוראים לנדי, והוא לא יכול ללכת. לפני חצי שנה, בארצות הברית, בעיר רוצ'סטר, מישהו הביא את הכלבלב הזה למרכז שמטפל בבעלי חיים נכים. לא ידוע מי זה היה, כי הבעלים של המרכז לא מספרים על זה, אבל טוב שלפחות הוא החליט לא להרדים אותו, כלומר, לא להרוג. הווטרינרים מהמרכז מיד נתנו לו כינוי, מאז קוראים לו לנדי, ולנדי התחיל לגור יחד איתם. עברו כמה ימים, והעובדים של המרכז שמו לב שהיונה, גרה, התחילה להתאפל בכלבלב ולהתייחס אליו כמו לילד שלה. מאז שגרה ראתה את לנדי, היא לא הייתה עוזבת אותו אפילו לרגע אחד. היא הייתה מתאפלת בו, משחקת איתו, דואגת שלא יהיה קר לו. העובדים של המרכז צילמו אותם והעלו את הסרטון לפייסבוק. והוא הפך לוויראלי, לוויראלי בטירוף. וכבר יום למחורת אלפי אנשים שלחו בקשה למרכז לאמץ את הזוג הזה. באמת, איזה סיפור טוב וחמוד. הם כל כך אוהבים אחד את השני, כי כל אחד מהם מצא משפחה. אתם בטח יודעים שאחרי שתרנגולת מטילה ביצים, היא יושבת עליהן כדי לחמם אותן. וכשאפרוחים יוצאים מהביצים, היא ממשיכה לחמם גם אותם, כי הם עדיין ממש חלשים. והאם התרנגולת מגנה עליהם? והם מטפלת בהם. אבל התרנגולת הזאת החליטה לטפל בחתלתולים. קוראים לה קוקו, והיא ממש ממש אוהבת את הילדים הקטנים שלה, את החתלתולים האלו. היא לא נותנת להתקרב אליהם, היא פשוט מעיפה תרנגולות אחרות מהבית, כן, ושאר העופות היו נאלצות לעבור לגור בחוץ, כי היא באמת לא נותנת לאף אחד להיכנס לבית שלהם. אבל רגע, רק אפרוחים יכולים לצאת מביצים, אז מאיפה יש לך טלטולים? ועוד שאלה הגיונית, איפה האמא האמיתית שלהם? איפה האמא הביולוגית? האמת היא גם פה,
הנה זאת האמא, היא גם גרה יחד עם קוקו, והכי מעניין שזאת כבר לא הפעם הראשונה שהיא מטפלת בחתולים. החתולה הזאת היא הייתה הבת הראשונה שלה, וכשהיא נכנסה להיריון ואז נולדו לגורים, היא הביאה את כולם לאמא התרנגולת שלה, ועכשיו הם גרים ביחד. אגב, לקוקו יש גם בת רגילה, בת תרנגולת, והיא התרנגולת היחידה שלא מעיפים אותה מהבית, והיא גם עוזרת לטפל בחתלתולים. ויו, זה פשוט סיפור משוגע, איזו משפחה מוזרה. אז התרנגולת הזאת, קוקו, היא בעצם הסבתא של החתלתולים, והזאת השנייה היא הדודה. וואי, איזה שיגעון, איזה שיגעון חמוד. ואתם יודעים מה הכי מעניין? שבאותו גן חיות, תרנגולת אחרת גם החליטה לאמץ גורים של ארנבים. וכמו בסיפור הקודם, לארנבים הקטנים האלו גם יש אימא, והם גם חיים ביחד, רק עושים סוג של משמרות. התרנגולת מגנה על הגורים, מחממת אותם, ולא נותנת לאף אחד להתקרב אליהם, והאימא הביולוגית תמיד מביאה אוכל, ומשחקת איתם. אם לא הייתי רואה את זה בעצמי, בחיים לא הייתי מאמינה שזה אפשרי בכלל. קפיברות, אני כל כך כל כך אוהבת אותן, כי מה יכול להיות יותר חמוד מקפיברה? זאת החיה הכי רגועה, הכי חברותית בעולם, היא מסתדרת עם כולם, גם עם בני אדם וגם עם בעלי חיים אחרים. וכשאני אומרת עם כולם, אני מתכוונת עם כולם. לקפיברה הזאת קוראים עוגת גבינה, אין לי מושג מי נתן לה כינוי כזה, אבל למה לא? למרות שלא הייתי אומרת שהיא ממש דומה לעוגת גבינה, אבל בסדר. כשעוגת גבינה הייתה בת כמה שבועות, האימא שלה נפטרה, והיא עברה לחיות למרכז אימוץ של בעלי חיים, והמנהלת של המרכז החליטה לקחת אותה הביתה כדי שהקפיברה לא תרגיש לבד. למנהלת הזאת כבר היו כמה כלבים בבית, וכולם ממש התלהבו מהעוגה החמודה הזאת. הם היו מעבירים ביחד כל הזמן, הם קיבלו אותה באהבה והתחילו ללמד אותה דברים שהם יודעים, איך לקפוץ, איך לרוץ, איך להשתולל בבית. הם הפכו לחברים הכי טובים בעולם. עם הזמן הקפיברה חזרה למרכז, ושם מהיום הראשון שלה במרכז היא התחילה לאמץ גורים של כלבים. היא הפכה לאימא שלהם, היא הייתה מטפלת בהם, מלמדת איך צריך להתנהג, וגם הייתה נותנת להם עונש אם הם היו עושים שטויות, בדיוק כמו אימא אמיתית. וכל כלבלב קטן שהיה בא למרכז היה מצטרף למשפחה הענקית הזאת. הם היו ממש ממש אוהבים את האימא שלהם, והיא גם הייתה אוהבת אותם. אבל כמובן היא הייתה מסתדרת גם עם בעלי חיים אחרים, פשוט בשבילם היא לא הייתה אימא. בקיצור, יש לה המון חברים במרכז, גם חברים בעלי חיים וגם בני אדם, כי כולם, כמו שאמרתי, אוהבים אותה. כבר סיפרתי לכם שאם בעלי היה מסכים, הייתי פשוט הופכת את הבית שלי לגן חיות, כי אני רוצה לאמץ את כולם, גם כלבים, גם חתולים, גם פרות וכבשים, את כולם. והסתבר שזה לא רק אני ככה, הבית של הבעלים של הכלב הזה גם הפך לגן חיות, כי עכשיו יחד עם הכלב בבית שלהם גרים גם דביבונים. רוב הסיכויים שלכם אין דביבון בבית, ולהם יש, ולא אחד. האמת, אני לא בטוחה ב-100% שהבעלים של הכלבה הזאת היו מרוצים ב-100% כשהחליטה לאמץ דביבונים, אבל הם אוהבים את אשלין, וגם יש להם בית פרטי עם גינה גדולה, והם אמרו, אוקיי, לא נפריד אותם, שיחיו ביחד ונראה מה יצא מזה. באמת הסיפור הזה ממש מעניין, כי לא ידוע מה קרה לאימא של הדביבונים, לאימא ביולוגית, לאימא דביבון, אבל מאז שהם נולדו הם הפכו לחלק מהמשפחה של אשלין. היא ראתה אותם בגינה, קטנים, חלשים, רעבים, והם מיד חשבה שזה הגורים שלה. היא התחילה להתאפל בהם, להביא להם אוכל, להגן עליהם, ועכשיו הם אפילו לא יודעים שהם נולדו לאימא אחרת. הדביבונים כל הזמן נוגעים באשלין, כי כך הם יודעים שהאימא לידם, שהיא לא עזבה והיא תגן עליהם. הבעלים של אשלין גם משתתפים בחינוך. בהתחלה הדביבונים היו רק על האחריות של אשלין, אבל עם הזמן כל המשפחה התאהבה בגורים הקטנים האלו, והם התחילו ללמד אותם לטפס על עצים, לחפש אוכל כדי שהם יתבגרו ויהיו עצמאים, ושעם הזמן יוכלו לעזוב את הבית ולחיות ביער בעצמם, אם ירצו כמובן, כי עכשיו הם לא עוזבים את האמא אפילו לרגע אחד, הם כל הזמן איתה, ויכול להיות שהם באמת לא ירצו ללכת ליער, כי למה ללכת לשם אם כאן בגינה יש כל מה שצריך? האמא שאוהבת אותם, מלא אוכל, עצים שאפשר לטפס עליהם ולשחק, ומה צריך יותר מזה? אבל אם בעוד כמה חודשים יהיו שינויים, אני אספר לכם עליהם. אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון, תכתיבו למטה איזה מהסיפורים אהבתם הכי הרבה, וגם תירשמו לשני ערוצים שלי, תצפו בסרטונים האלו, וניפגש בסרטון הבא.
ביי.